תערוכה מיוחדת בשם ראייה ונגיעה, שמוצגת בהיכל התרבות ביישוב אורנית, ומיועדת גם לציבור האנשים עם עיוורון או לקויות ראייה. התערוכה מציגה עבודות אומנות של ילדי בית הספר היסודי לאומנויות, שניתן לגעת בהן ללא חשש לפגיעה ביצירה, ויוסי מזרחי, יוזם התערוכה, נמצא כאן היום איתנו. ערב טוב לך, יוסי. ערב טוב. אז ספר לנו איך בעצם נולד הרעיון לקיים תערוכה שכזו. האמת היא שכשפנו אליי בהתחלה חשבתי מה תערוכה של ילדים בגלריה של מבוגרים, של אמנים ותיקים, של אמנים רציניים, אבל הנהגה הורית חזקה מאוד באורנית ושכנעו אותי לראות בית הספר. בית הספר יש בו המון עבודות מעניינות, ואני הופתעתי, הגעתי למקום שבהתחלה חשבתי שזה סתם עבודות, אבל התברר שיש המון כישרון שם בילדים. אני רואה שהחומרים גם מיוחדים, החומרים עצמם, כלומר. אגב, איך הילדים הגיבו כשסיפרת לילדים על הקונספט הזה, על הרעיון? קודם כל, בקשר לחומרים, את צודקת. יש הרבה ייחוד בחומרים, אבל הילדים למעשה, אני חייב פה להתוודות, הם לא הלכו בכוונה וציירו למען העברים. כלומר, קודם הם השתמשו בחומרים מסוימים. כן. ועצם העובדה של השימוש בחומרים האלה עניין אותי, היות וכבר היה לי ניסיון, יש משהו שנקרא, איזשהו מיזם, שנקרא חשים אומנות, שהקתה אותו האמנית ורוניקה אלרן, ובכדי שנוכל להנגיש את האומנות לעיוור. העיוור יש לו כל כך הרבה חושך בחיים, טיפה של אור, של מגע, של אהדה. ולמעשה הייתי שותף גם בתערוכה הראשונה שנעשתה למען ההנגשה לעיוורים, שהייתה בהרצליה בגלריה העירונית. קראו לה נגיעה, אבל שם היו אמנים כבר רציניים והתגרו אותם מראש כמה חודשים והגיעו לתערוכה בשלה. וכאן אני ראיתי את העבודות והחלטתי על פי השיטה שעבדו הילדים ועל פי החומרים שעבדו בהם לקחת אותם צעד אחד קדימה, לתת ערך מוסף לתערוכה הזאת, שלא תהיה תערוכה של ילדים סתם, אלא שתהיה תערוכה עם ערכים, עם העשייה למען הזולת, של תרומה לחברה וכל המשמעויות האלה. אמנם זה נשמע ציונות של מספרים לילדים, אבל לא זאת הכוונה. הכוונה באמת להחדיר בהם קצת את הרצון לעשות למען הזולת גם. אבל היה להם באמת עבודות נפלאות ומוכנות, כמעט מוכנות לתצוגה למען העברים. כמובן שהייתי צריך כמה התאמות לעשות בכדי שהתערוכה הזאת תתאים ממש לעברים, והוריתי כבר על איך לעשות את זה. יוסי מזרחי, תודה רבה לך. יש לי עוד משהו להגיד. אני חושב שמבצעים כאלה... במילה. כן, מבצעים כאלה יימשכו עוד. יש לנו פשוט, המועצה מאוד עוזרת בזה, אבל תקציב אין. אפילו צביעה של הקירות של בית הספר לא יכולים לעשות שם. שלא נדבר על זה שהכל נעשה בהתנדבות וללא שום תקציב. אני לא יודע אפילו למי לפנות. אוקיי, יוסי מזרחי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.